מה קורה ספי? מה הדיכאון הפעם? נגמרו המטליות? לא אישרו לך שכפול מפתחות? הרבה יותר גרוע. את לא תביני. במילה אחת, בינגו. ובשתי מילים, עמירם גיטלזון. מה? איך את עושה את זה? זה סושרד לימד אותך? לא, זה כתוב לך לתיקייה. דבר אליי, מה הבעיה? תראי, מאז שהגעתי היו 432 משחקי בינגו בבית אבות. רפי זכה 129 פעמים, שבתאי 55, רות 46. כל דייר זכה לצעוק בגאווה בינגו! ולהניף את הטופס המלא באוויר. כולם חוץ מבן אדם אחד. גיטלזון. הלב שלו בטח נשבר. אני לא מבינה מה הבעיה. אני אחזור. מאז שהגעתי היו ספי! 432. היום קצר והזמן שלי יקר. התכוונתי, אני לא מבינה מה הבעיה שיזכה. האיש חסר מזל, מגנט לחוסר זכיות. נו, אז תדאג לזה שהוא יזכה. מה זה ג'ני? יש לך משהו בעין? לא, תסדר את זה שהוא ינצח. ג'ני, יש לך התכווצות בלתי רצונית בקמיצה? את חייבת לבדוק את זה. ספי! לדודה שלי היה תרמה ותדאג שהוא יזכה. האוזניים שלי מסרבות לשמוע. את מציעה לחלל את קדושת הבינגו? את יודעת איזה מדרן חלקלק זה? יום אחד את משפיעה על התוצאות בבינגו, ויום אחר את כבר מוצאת את עצמך מזייפת תורנויות בחלוקת כביסות. לא יקום ולא יהיה. אתה משווה בין רמאות רגעית בבינגו לשמחה נצחית מהשחייה? בגילו, לך תדע עוד כמה הזדמנות כבר יהיו לו לזכות. זה פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה הכל. קדימה, אז מה עושים? ככה אני אוהבת אותך. עכשיו, לך תביא את הפרס, אני בינתיים מתקתקת פה הכל. עמירם גיטלזון, היום אתה הולך סוף סוף לזכות.